מה דעתכם על החולצה הזאת? חזרתי אתמול מחופשה באיטליה, החלום, סיציליה, ים, סירות, אוכל טוב. כשזה מגיע לפודקאסט, הדברים משתנים. פה הפוקוס שלי, המיקוד, יותר בתוכן, במרואיין שיושב לידי, או בקשר עם הקהל. קשר אינטימי מאוד, אלה בדיוק הסיבות שבגלל החלטתי לעשות פודקאסט, וגם ללמד איך ליצור פודקאסט. אתם יודעים מה הסיבה שאתם רוצים לעשות את הפודקאסט שלכם, או שאתן רוצות לעשות את הפודקאסט שלכם? אם אתם יודעים את התשובה או יודעות, מצוין. ואם לא, אין שום בעיה. בדיוק בגלל זה, יש לנו חלק בסדנה שאנחנו מדברים על הדברים האלה ועובדים עליהם. סדנה מאוד מעשית. אנחנו לא סתם יושבים פה ודברים. אנחנו מקבלים חוברות ויוצרים פודקאסט. אם זה מעניין אתכם, אם זה נשמע לכם, אם זה מדגדג לכם או מסקרן אתכם, אז הסדנה הזו היא בשבילכם. אז הסדנה הזו היא בשבילכם. אתם יודעים שמהסדנאות האלה כבר יצאו לפחות 3 פודקאסטים? יום שני, 22 לחודש, 5 בערב, סטודיו אגדות תל אביב. אפשר להירשם בלינק שנמצא פה למעלה או פה למטה, אני לא יודע כבר איפה זה, כל הזמן מזיזים פה דברים, אבל בלינק שנמצא עם הפוסט הזה, או לשלוח לי הודעה פרטי. זהו חברים, נתראה.